תגיד, אני מוריד את כולם. תגיד לו, זה לא שלו שלי, זה כסף שלו. סתם, תקשיב. אם הוא מתחייב. אם הוא מתחייב, זה בשאלה. אם הוא? אם הוא מה? אם בסיטואציה הוא אומר לו, אין לי כסף שלם, אז הוא אומר... הכי פשוט זה להגיד, אני לא רוצה בזה, אוקיי? כן, זה... למה אני לא רוצה, אני אסביר לך פעם אחרת. זה גם כן תשובה. עכשיו, בהנחה שאתה מדבר ברמה האידיאולוגית, אתה רוצה לדעת מה ההיגיון ללא לעשות ביטוח. אוקיי, בוא ננסה להבין מה זה ביטוח. מה זה ביטוח בכלל? מה זה ביטוח? מבטיח אותי לשעת צרה של מחלה או פגיעה. מה זה ביטוח? יש לך רצון. והרצון שלך, מה אתה רוצה? להרגיש טוב. אבל אם לא היית רוצה להרגיש טוב, לא היית צריך ביטוח. עכשיו, אם היית רוצה להרגיש טוב, וזהו, גם לא היית צריך ביטוח. הבעיה שאתה רוצה להרגיש טוב, אבל אתה גם אומר, וטוב זה רק כשככה וככה. כאילו אם לא היית רוצה להרגיש טוב, לא צריך ביטוח. עכשיו, אפילו אם היית רוצה להרגיש טוב, ולא היית אומר טוב, על מה זה טוב? לא יודע, טוב זה מה שקורה, זה טוב. וגם לא היית צריך ביטוח. הבעיה שאתה גם רוצה להרגיש טוב, וגם יש לך בראש מה אתה חושב שאם זה יהיה, זה יהיה טוב. אוקיי? ואז ממילא אתה צריך ביטוח. צריך ביטוח, למה אתה צריך ביטוח? מה זה הביטוח? הביטוח אומר, תסבול היום קצת, כדי ש... ולאורך זמן תסבול קצת, כי למה תסבול קצת? שאתה רוצה להם כסף. ובתמורה, אנחנו נגן עליך מהפחד שלך. כאילו, אם אתה מפחד, כאילו, שיקרה לך דבר, אנחנו נגן עליך. כן, אתה תיתן בנו אמון, שאם יום אחד יקרה לך דבר מסוים, אנחנו נפתור לך את זה. עכשיו, מה האמת? שאתה גם לא בטוח שיפתרו לך את זה. יכול להיות שאתה סתם נתת באמון כל השנים וכסף, ובסוף כאילו גם לא פתרו לך את זה, אתה מבין? וזה גם ספק, אם אמר שחברת ביטוח תוכל... תיתן לך מה שאתה רוצה, אה? מי אמר שלא יפשטו רגל? לא, שלא יפשטו רגל. אני אומר, אפילו לא יפשטו רגל, מי אמר שיתנו לך מה שאתה רוצה? מי אמר שאפילו זה... ואם הוא מתחייב לך, מתחייב. עכשיו תראה, תסתכל. יש, קודם כל ככה, בהיגיון, תראה, קודם כל ככה, יש, תפיסה שאומרת, לא משנה מה יהיה, יהיה איזה חיסרון, אוקיי? ואם אתה יותר מבין את זה, אז אתה מבין שזה לא רק שיהיה איזה חיסרון, יהיה חיסרון אפילו באופן שווה. כאילו אם לדוגמה נגיד יום אחד אתה תהיה נכה, אז יהיה לך חיים אחרים פשוט. כאילו, ואתה תסתדר לפי הנסיבות. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז מהיבט מסוים ביטוח זה מיותר. כי משמה אני מבטח את עצמי, משמה אני מפחד שזה יקרה, אז זה יקרה. כאילו, מה אכפת לי שזה יקרה? עכשיו, זה הסוכן ביטוח לא מסוגל להבין, בעיקרון. כן, אבל אני לא מבטח בגלל זה. אני מבטח שיהיה לי כסף, כשאני נהיה נכה, נותנים לי על הנכות עצמה כסף לתקן את עצמי. אם לא יהיה לך כסף, מה יקרה? תראה, אם יהיה לך כסף, אתה אומר, אין לי בעיה, יש לי כסף. אבל אם יש לך כסף, יש לך רצונות אחרים שאין לך. נגיד שאומרים לך, אתה מרוויח 10,000, אם תהיה נכה, ניתן לך 7.5. כי זה אף פעם לא 100%, 75%, ניתן לך 7.5, אוקיי? עכשיו מה? ואם ניתן לך 7,500 שקל בחודש, לא יהיה לך חסרונות. חסרונות. כאילו, הרי מה אתה מפחד? אתה מפחד שלא יהיה לך כסף, ואז לא תוכל להסתדר. אז אתה מרגיש רע. מה? בגלל זה אני הולך לעבודה. כן, אבל הוא אומר, ואם יום אחד, לא, אתה הולך לעבודה כי עכשיו אתה רוצה לאכול, ועכשיו אתה רוצה את הכסף. בדרך כלל זה ככה. כן. פעם לפחות זה היה ככה. היום יש לך בנק, אז אתה הולך לעבוד בשביל שבעוד 10 שנים, אם תרצה, יהיה לך גם עוד 10 שנים. למה? אני מדבר על משהו אחר, אני מדבר עכשיו על ביטוח. ביטוח זה בשביל מה שיהיה בעתיד אולי. אוקיי. יש פה כל כך הרבה דברים. אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל בכלל. מאיפה להתחיל, יש פה כל כך הרבה טענות. מה הטענה של הביטוח? בוא תשכנע אותי לקנות ביטוח. קודם כל יגידו לך, ואתה לא מפחד שככה וככה? תגיד לו, לא, לא מפחד. נגיד שאני לך, אתה לא מפחד שככה וככה? תגיד לו, לא, אתה לא מפחד. תגיד לך מה, אתה משוגע? תגיד לו, כן, משוגע. זהו, סגרנו את הדיון. אוקיי, אבל אז הוא אומר לי, תשמע, אני מכיר לי מאוד אחר. מכיר לי מאוד שהדואג ושורש חושב גם, אני אומר לו, זה הוא לא מגיע. הוא יצא, הוא יצא. לא מכיר אותו. גם מישהו אחר. תגיד לו, חזרתי בתשובה. בוא נניח שיהיה לך ביטוח, ונניח שתקבל, יגידו לך, אם תהיה נכה, אתה מקבל כפול כסף מה שאתה מקבל היום. אתה חושב שאתה תהיה כפול מאושר? בהתחלה כן, אחר כך יהיה לך את אותו חסרונות כמו היום, זה לא משנה. בוא נניח שאני
בוא ניקח לך דוגמה של מחלה קשה. תקשיב. מחלה קשה, אתה צריך להגיד תרופות מאוד מאוד יקרות. אתה לא מבין שלפעמים הביטוח הוא לרועץ? אתה לא מבין, אני אסביר לך למה הביטוח הוא לרועץ. למה? כי אם לא היה לך כסף, לא היה לך כסף לתרופות ועשית מת קודם. עכשיו יש לך כסף רק לתרופות ולא תוספת. אז כאילו, לא נעים לך לא לקחת תרופות, כי אתה אומר, אבל יש לי כסף לתרופות. מצד שני, אתה אומר, אם לא היה לי כסף לתרופות, אולי היה יותר טוב. תראה, השכל שעומד מאחורי הביטוח אומר שכאילו, העושר שלך תלוי בדבר חיצוני, ולא רק שהוא תלוי בדבר חיצוני, אלא שיש דברים חיצוניים שיותר חשובים מדברים חיצוניים אחרים, ושווה לך להשקיע סכום כסף מסוים, כדי להתגונן מהפחד שיש לך, אולי בעתיד יקרה לי דבר רע. דרך אגב, גם יכול להיות עוד דבר, יכול להיות שאתה גם תמות, מחר באיזה תאונה, ואתה בכלל לא תשתמש בביטוחים. אתה אומר, איזה טיפש, יכולתי כבר את כל הכסף הזה לבזבז על דברים אחרים, סתם איזה בזבז. איפה יגיד זה? לא, בפרספקטיבה כאילו... כשאתה רואה את זה כאילו מהזווית הזאת, מה אני מבטח את עצמי? אני מבטח את עצמי שבעוד 50 שנה שיהיה לי כסף. מה השטות הזאת? אני עכשיו, אם אני אמות בעוד 20 שנה, סתם חסתם, אתה כמה כסף חסכתי סתם? ונתתי עמלה לזה ועמלה לשם? עכשיו, אם נגיד הוא יגיד לך, תראה, נגיד הוא יגיד לך, מה, אתה לא מפחד שיקרה? תגיד לו, לא, אני לא מפחד. עכשיו, נגיד הוא יכול להגיד לך, תגיד לי, ואם זה הבחינם, היית רוצה שאני אבטח אותך? זה ככה מתחיל להיכנס. אם זה הבחינם, אם הוא מחיין בה, זה בחינם, לבטח אותך? עכשיו, אז קודם כל בעיקרון צריך להגיד לו, גם זה בחינם, אני אבטח אותי עכשיו, ונגיד שאתה אומר לו כן, ונגיד שאתה אומר לו כן, הוא יגיד לך, אוקיי, אז זה כן חשוב לך. אז בוא תשלם כמה שקלים, תגיד לו, אבל כמה שקלים זה לא בחינם, נגיד לך, מה, כמה שקלים לא שווה לבטח? תגיד לו, לא, כי זה כמה שקלים כפול הרבה מאוד. כי זה לא כמה שקלים חד פעמי, זה כמה שקלים היום וכמה שקלים אחר וכמה שקלים... נגיד שהוא אומר לך, אבל מה זה כמה שקלים? כמה שקלים זה כסף קטן. תגיד לו, אז אולי אתה תוותר לי על כמה שקלים. ככה הם מתחילים. תגיד לו, אז אולי אתה תוותר לי על כמה שקלים. תגיד לך, לא, אבל זה... תגיד לך, לא, אבל זה העמלה. תגיד לו, אבל בשביל מה, זה כמה שקלים. תגיד לך, כן, אבל זה כמה שקלים לא עוד עצמה, זה עוד כסף. תגיד לו, נכון, זה הסיבה שאני רוצה לבטח. אבל על מה הוא שואל בעיקרון, אם עכשיו מישהו מתקשר, שלום, אנחנו רוצים לסדר לך פוליסת ביטוח. אם שווה לו, לא שווה לו? לא, הוא מנסה להביא, לשמוע טענות נגדיות לסוכן ביטוח. אם סוכן ביטוח רוצה לבטח אותך, מה להגיד לו? איך להיפטר ממנו? שאלה אם הוא באמת רוצה... עכשיו, מה האמת? אם הוא לא רוצה, אז נפטר ממנו בשמיעה. כאילו, אם הוא לא, אין לו ספק שם, אז הוא ייפטר ממנו בשמיעה. כן, אמרתי לו בהתחלה, הוא יכול להגיד לו, אני לא רוצה וזהו. למה ככה? יכול לנתק גם מילה ביטוח. לא, בהנחה שפירה שלו נגיד רוצה לבטל, הוא מדבר איתו. לא, אני חושב שיש לו... מול המניפולציות של הסוכני ביטוח, כן, משהו כזה, משהו. עכשיו תראה, מה האמת? מה האמת? מה האמת? קודם כל, גם אם תעשה ביטוח, לא יקרה לך שום נזק. זה יהיה לך פחות כסף, אז מה? עוד שאתה אומר, אם לא אכפת לי שיהיה לי פחות כסף, אז למה אני בכלל לבטח את עצמי? כאילו, בשביל מה? אני מבטח את עצמי כדי שיהיה לי כסף, אבל למה אכפת? תסתכל. תראה, יש עניין של הסתברות. מה זאת אומרת הסתברות? נגיד שאתה נוסע על אופנוע, אתה שם נגיד קסדה. עכשיו אם נגיד לא היה צריך לשים קסדה, יכול להיות שהיית שם קסדה, גם לא צריך. למה? כי אתה אומר, הסיכוי שאני פצע, נראה לי שהוא גדול מאוד, וזה לא מחויב שזה יקרה. כאילו, ואם אני אשים קסדה, אולי אני לא אפצע, אולי אני אפצע אחרת. זה סיכון גדול מאוד, ולשים קסדה זה קצת חוסר נוחות, בתמורה נגיד אני מקבל ביטוח לחיים שלי. אתה מבין? וזה נגיד הוצאה חד פעמית, או... כאילו, אני לא נגד הקטע של... כאילו, ביום-יום אתה כן עושה דברים של... כן, אתה עושה דברים... חצי הכביש, נכון. אתה עובר את הכביש, אתה מסתכל על הסדים, אתה רוצה עוד בטוח. אבל השאלה בפרופורציות. אם זה שווה, כאילו? אם זה שווה המאמץ, אתה... כן, השאלה בפרופורציות. כן, אני רציתי... אבל מה האמת? לא, אבל מה האמת? שאתה צריך לזכור שמצד האמת... יש כמה, קודם כל, המשחק של החיים אומר שיש רצונות שאתה רוצה להשיג אותם, ושאם תשיג אותם יהיה טוב, ושאם לא תשיג אותם יהיה רע, ושאתה סובל בשביל משהו, אתה מוכן לסבול במשהו למען משהו אחר. זה קודם כל המשחק של החיים, שזה בעצם ביטוח. גם למה אתה אוכל נגיד? אתה אוכל כדי שיהיה לך כוח לשעות הבאות, נגיד, תפל. למה אוכלים? האוכל זה כאילו ביטוח נגד מוות. כדי שלא תמות, בוא תבטח לך, תאכל. למרות שזה לא בדיוק, כי אתה אוכל גם בגלל הסבל של הכאב, של הרעב.
היבט מסוים. אבל אתה באמת מסוים יש היגיון בביטוח, כן? אבל הקטע שהסוכן ביטוח מציג את זה כמחויב. מה יקרה אם לא וזה? אז לא יהיה לי, אז מה הבעיה? ואז לא יהיה לך כסף, אז לא יהיה לי כסף. נזכיר לדוגמה שהוא נותן תמיד. הגברת הזאת, בדיוק היא לא רצתה, הייתי אצלה לפני, לא רצתה לבטח. אחרי חודש היא חולה במחלה הזאת וזאת, והיא בוכה איך היא פספסה את זה. לא, כי היא הייתה טיפשה גם קודם ונשארה טיפשה גם אחר כך, כי זה לא משנה. נגיד שהיא הייתה חולה באיזה מחלה. למה זה לא משנה? נגיד שהיא מתברר, גילו לך מחר בבוקר שאת חולה בסרטן, את עומדת למות, אז מה? אם גלה לך מעכשיו, את עומדת למות בלי קשר לסרטן. אבל אם למשל אני צריכה, אם יש... את יודעת את זה? את יודעת את זה? מה? שאת עומדת למות? מתישהו, כן. נו, וזה מטריד אותך? כן. אוקיי, ואת עושה, יש לך ביטוח נגד זה. זה לא יעזור לך ביטוח, נכון? לא, אני רוצה... בסדר, עשתם אותי קודם. לא, אני רוצה להבין, למשל, כאילו, סתם דוגמה, אישה המבוגרת הזאת ביטחה את עצמה ויש לה סרטן, אבל יש תרופות שיכולה לקנות. אבל זה לא משנה, אם יהיה לה תרופות לסרטן, אז היא תסבול עכשיו מדי שהיא עושה טיפולים. ומצד שני, אז יהיה לך אסור... אבל לפחות להאריך את החיים שלה קצת. לפחות, מי יחליט שזה טוב. בסדר, היא רוצה להאריך את החיים שלה. אבל היא גם רצתה גם לא לוותר על הכסף קודם, נכון? זה גם רצון. היא גם לא רצתה לצאת פריירית, נכון? זה גם חישוב. אם לא היה לזה מחיר, סבבה, אבל יש לזה גם מחיר. נכון, תמיד יש מחיר, לא? יפה, אבל הסוכן ביטוח לא מראה את המחיר. נכון בסוף. בואי נניח שתהיה חולת סרטן. היא תמצא כסף לתרופות, זה עזר לה? כן, זה עזר לה, לסרטן. איך זה עזר? לסרטן, יש לו בעיה אחרת. אוקיי. אפשר להגיד ככה כל דבר. נכון. זאת האמת. אפשר גם, אתה יודע, אז לא לעשות שום דבר. גם נכון. מה? אבל את זה אתה צריך לזכור לפני שאתה עושה ביטוח. כדי לזכור שזה לא מחויב, שזה רק אפשרי. אוקיי. מה אפשר? לעשות ביטוח. הכל אפשרי, לא? לא, אבל הסוכן אומר לך מחויב, אתה צריך לפחד, מחויב שתפחד, מחויב שצריך. זאת אומרת שלראות... נגיד, לדוגמה, אתן לך דוגמה. כל האופציות ואז כאילו הולכת בלב הכי כאילו נגיד שלהם. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאומרים לך, נגיד שיש לך נגיד ביטוח בריאות. אומרים לך יש ביטוח בריאות כסף, נחושת וזהב, וזהב פלוס ופלוס פלוס, נגיד. אומרים לך זה כולל את זה, אז נגיד אומרים לך זה כולל את זה, וזה כולל את זה, וזה כולל את זה, וזה כולל את זה, אז אומרים לך כן, מה? נגיד אומרים לך, אם אתה עושה את הביטוח הבסיסי, זה כולל רק את זה ואת זה, אבל אם תעשי ביטוח כסף, זה יכלול גם את זה ואת זה. אבל מה לא מספרים לך? שיש מחלות שלא משנה כמה ביטוחים תעשי, בכל מקרה לא יפתרו אותם. מבינה, כאילו, נגיד אומרים לך, תעשי ביטוח וזה ייפטר, אבל יש כאילו, אבל לא אומר לך, תקשיבי, לא משנה כמה ביטוח תעשי, את לא באמת יכולה לבטח את עצמך בכל המחלות. המחלות הבאמת קשות, את לא יכולה לבטח את עצמך, וגם אם תבטחי את עצמך, לא בטוח שתהיה תרופה, ולא בטוח שככה, כאילו הם יוצרים לך אשליה, כאילו, אוקיי, זה סך כל המחלות, ואם תעשי את הביטוח הזה והזה, מבוטחת לכל המחלות. אז זה לא האמת. יש, ומה עם המחלות שאתה כבר רגיל עליהן? נגיד המחלה, נגיד שאת לא יכולה לעבור דרך קיר, מה עם המחלה הזאת? במחלה, מה עם זה שאת לא יכולה, נגיד, יש לך, נגיד, את נגיד חי על כדורים? כאילו, את לוקחת כדורים כל יום, הרבה פעמים? לא. לא, אוקיי. נגיד... אבל יש כאלה, נו? נכון. עכשיו, אני נגיד מכיר מישהו, נגיד, שהוא כל יום חייב לקחת כדורים. עכשיו, איזה חיים האלה? זה נראה לחיים טובים? אם נגיד אתה... זה נורא, כדור או שתיים. לא, כל כמה שעות צריך לקחת כדורים. אבל השאלה מה יקרה לו בלי כדורים? אם לא, הוא ימות. אז אני מניחה שכן. אז זה חיים לא טובים. למה לא טובים? שבן אדם כל כמה שעות צריך לקחת כדורים? אתה יודע, זה קשה לזה? אבל אין לו... לא, אבל זה מחלה, בן אדם כזה הוא בן אדם חולה, נכון? כן. יפה. ואם אני אגיד לך שגם את כזאת את לא כל כמה שעות צריכה לאכול, אם לא תאכלי תמותי. כן. אלא מה שזה כדורים שכולם לוקחים. אז אמרו, טוב, זה לא מחלה, זה בריא. מי החליט? כן, אבל עדיין הייתי... מה אני בא להסביר? זה רק כאילו של מה הגדירו, כל חולשה שיש לך. עכשיו, ונגיד שתהיי בריאה לגמרי, עדיין אין לך חסרונות, את לא ממלאת את הרצון שלך. ונגיד שתמותי, אז תמותי. מה זה בכלל? מה זה אומר לך? כן, אבל בכל זאת מי שחי, חי. ויש לו יצר החיים חזק והוא רוצה לחיות. מי שנמצא פה רוצה לחיות. באמת? כן. אז למה את מאשרת? כי אני לא באמת מודעת לזה שזה יהרוג אותי. אז זה לא את יצר החיים. את לא מודעת לזה? לא, לא באמת. מחקרים מראים, כי הסרטן... זה לא משנה. לא? יש דברים שהם לא, עד שלא קורה משהו, אתה לא... אתה בסוג של דינה. אז למה לעשות ביטוח? אתה עושה אותו דבר.
ביטוח? גם ביטוח, אומרים לך, תראה, הנה, זה הולך לקרוא אותך, אבל עד שזה לא קורה, זה לא קורה. תראה, הביטוח הוא בעצם משתמש בפחד שלך נגדך. זה כל הסיפור. עכשיו, רבי נחמן אמר, יבוא יום שהאדם יהיה עם רגליו אל הדלת. עכשיו, זה במטאפורה, רגליו אל הדלת, הכוונה, כשאתה מת, כאילו מוציאים אותך מהבית. עכשיו, הוא אומר שכשהם רגליו אל הדלת, הוא כאילו יגיד, איזה טיפש הייתי שפחדתי מכל הדברים האלה. כאילו, מה פחדתי בעצם? הנה, אני מת, וזה לא משנה מה היה קודם. כאילו, פחדתי, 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 והנה זה נגמר. אז כאילו, מה פחדתי כל כך הרבה? אז היה ככה וככה וככה, אז ועכשיו מה? כלום, אז מה זה משנה מה היה קודם? אתה כאילו מפחד על משהו שבסוף נגמר, אז מה אתה מפחד? כן, אבל אפשר להגיד את זה מה, אתה יודע... על כל דבר. על כל דבר. נכון, אבל באמת צריך לדבר. לא, אבל אם אומרים את זה באמת על כל דבר, והולכים על פי הדבר הזה, אז בן אדם קצר את החיים שלו, אתה יודע, כאילו אין אותם לחיים בעצם. את החיים של הגוף. יכול להיות שלצורך העניין, אם תקצר את החיים של הגוף, את לא מקצר את החיים שלך בכלל, כי תלכי לגוף אחר, גם זה יכול להיות. מה זה הדבר הזה שאמרת עכשיו? תיאוריה. אני מסביר לך שבעיקרון, גם לא בטוח שאת יכולה לקצר את החיים שלך. אני מסביר לך למה. אם את נגיד שאתה רעל, נגיד את מתה, קיצרת את החיים של הגוף. אוקיי. אבל יכול להיות שהתודעה שלך היא נצחית, היא בכל מקרה קיימת, ואת לא יכולה לקצר אותה. היא קיימת. זה שאת יודעת שאת קיימת, את יודעת שאת קיימת בכל מקרה. יכול להיות שגם לא. מה? אבל נכון, יכול להיות גם שלא. יכול להיות הרבה דברים. אז כאילו, עדיף להישאר במקום שהוא מוכר וידוע, משאר במקום שהוא לא. זה גם כן סוג של איזה שנמשוך זמן, כי בסוף נכון יותר מתאים. בדיוק. אתה בחור ככה. כן, אתה יודע, אבל זה כאילו עצם זה שאתה מדבר פה וכולם שמדברים, זה אומר שאנחנו לא מקבלים את המוות. עכשיו אני אסביר לך משהו, תקשיבי משהו פשוט, תקשיבי משהו. לצורך העניין, אני אישית פעם הכרתי סוכן ביטוח. וואו. יאללה. איך מדהים. אבל הכרתי אותו מגוף ראשון. איך קראו לו? עליאן. למה? כי מה אני מוכר? אני גם מוכר ביטוח. גם אני מוכר ביטוח. מה המקצוע שלי? למכור ביטוח. לא, יש לך רצון, נכון? אתה פחד שזה נגד רצונך? אני אתן לך ביטוח. בוא תלמד את זה ואת זה ואת זה ואת זה. אבל שזה נגד רצונך, תוכל לחשוב ככה, תוכל לעשות ככה, תוכל לעשות ככה, זה אותו דבר. גם אני מוכר ביטוח. גם כשאת הולכת לחנות ואת קונה משהו לאכול, זה גם הוא משתמש ברצון שלך. הוא אומר, מה את רוצה? נכון? את לא רוצה שלא ילך, זה ילך רע. תקני, זה ואת זה. הכל עובד על אותו סיפור, זה לא שונה. אוקיי. כולם אומרים לך, נכון שאת מאמינה שאם את מה שאת רוצה יהיה לך טוב, יפה, תעשי את זה יהיה לך טוב. זה אותו דבר. עכשיו תראו, סוכן הביטוח הגדול ביותר בעולם היה רבי נחמן. זה מה שמסופר. עכשיו, מה מסופר ברבי נחמן? ברבי נחמן מסופר, בספר סיפור המעשיות מסופר, סיפור שנקרא סיפור על הבעל תפילה. עכשיו, מה מסופר על הבעל תפילה? מסופר שהיה אחד שהוא היה... מאוד חכם ומוכשר, ולצורך העניין נקרא לו בעל תפילה. עכשיו, מה שהיה, היה גיבור. היה אחד שהוא היה מאוד גיבור, והגיבור הזה היה הולך וכובש את העולם. אתה מכיר את הסיפור? הגיבור הזה הולך וכובש את העולם. עכשיו, הוא, כל מדינה שהוא היה מגיע, הוא היה אומר להם, אני רוצה שתיכנו תחתיי, שכאילו שתשתחוו ותכירו מכמלך, אם כן אני משחרר אתכם ואני הורג אתכם. עכשיו, ולא משנה מה היו עושים, הוא לא יוכל לנצח אותו, ולא משנה כאילו מה לא יכולים. אין פתרון, אתה צריך או להיכנע או שאתה מת. עכשיו, בעולם היו הרבה מדינות. עכשיו, הייתה מדינה אחת שקראו לה המדינה של העשירים. הייתה מדינה שקראו לה מדינה של העשירים. למה קראו לה מדינה של העשירים? כי חיו שם רק עשירים. שברגע שהגיבור בא לאיים עליהם, הגיבור בא לאיים על המדינה של העשירים, מה הם עשו? אמרו, הבעיה, כמה כסף אתה רוצה? ניתן לך. נדפיס עוד כסף, נביא לך כמה אתה רוצה, ניתן לך. הוא אמר להם, אני לא רוצה כסף, אני רוצה שתיכנו. אמרו לו, מה, יכול להיות שאתה לא רוצה כסף. אמר להם, אני לא רוצה, אני שואל, לא צריך כסף, אני רוצה שתיכנו. ורבי נחמן מסביר שהמדינה של העשירים הייתה בבעיה מאוד רצינית, כי לא משנה כמה כסף הם הציעו לגיבור, הוא אמר להם, שום כסף שבעולם לא תצליחו להיפטר ממני, אני או שאתם משתחווים, או שאני הורג אתכם. אבל לא תצליחו, אין סכום של כסף בעולם כולו, שתוכלו לקנות אותי. ואז מה עשו האנשים של המדינה, של העשירים, שראו שהם לא מצליחים להיפטר מהגיבור? למי הם פנו? לבעל תפילה. הבעל תפילה אמר להם, תקשיבו, הגיבור הזה אני חבר שלו, אני מכיר אותו. יש לו כוח מסוים, מאיפה יש לו כוח, איך הוא מנצח את כולם? יש לו כוח, יש לו איזה חרב מיוחדת, שכל מה שהוא רק משתמש בחרב הזאת, הוא הורג את האנשים.
אמר להם, אני אסביר לכם מאיפה הוא מקבל את הכוח בחר, ואז תוכלו לנצח אותו, לא תצטרכו להיכנע. ואז הוא הלך והראה להם איפה מביאים את החרב, כאילו מאיפה הגיבור לוקח את החרב שלו, כדי שהם יוכלו להתגבר עליו. ואז תוך כדי שהם הלכו לקבל את החרב של הגיבור, הם פתאום הביאו איזה טיפשים הם שמחפשים כסף. ואז הם כאילו יצאו מהמחלה הזאת, ואז הגיבור אמר להם, בסדר, עכשיו אני כאילו נכנעתם כבר. עכשיו, מה המשל, מה רבי נחמן מנסה להסביר? רבי נחמן מנסה להסביר שלא משנה כמה כסף יהיה לך, בסופו של דבר, מי שיגרום לך ללכת לבעל תפילה זה הגיבור. מה זה הגיבור? הגיבור זה הפחד. לא משנה כמה כסף יהיה לך, הפחד כאילו לא יכול, הפחד ימשיך. מה זה פחד? מה יהיה אם? מה יהיה אם? עכשיו אתה נגיד, בן אדם מבטח את עצמו, אבל מה יהיה אם ככה ומה יהיה אם ככה? עכשיו הביטוח מבית מסוים גם גורם לך יותר נזק, כי עכשיו הפחד שלך גדל. גם נכון, זה גם נכון שכשאתה מבטח את עצמך אתה לוקח יותר סיכונים. אבל דבר שני, מתי אתה נוסע יותר זהיר, אם אתה באופנוע או אם אתה ברכב? יותר זהיר ברכב? לא, לא. בוא ננסח את זה אחר, מתי אתה נוסע יותר זהיר? אם אתה נוסע ברכב עם מיגון, עם קלות אוויר או בלי? מתי אתה נוסע יותר זהיר? לא מתי אתה יותר מוגן, מתי אתה יותר נזהר. זאת אומרת, אם אומרים לך אתה מבוטח, אתה עושה טוב, אני אעשה איך שאני רוצה. זה גדלת את הסיכון בעצם. אם נגיד, נגיד היית נוסע ברכב, ופתאום נגיד הוא לוקחים לך את השלדן בחוץ, היית נוסע יותר נזר. תורידו לך את הביטוח, נזרת יותר. מה שאני אומר זה משהו אחר, הביטוח בעצם הוא מגדיל לך את הפחד, כי הוא בעצם אומר לך, אסור שיקרה לך, אסור שיקרה לך. אז אתה בעצם מפחד יותר. מזכיר לך אותו כאילו... הוא בעצם אומר לך שהרצונות שלך יותר מחויבים. יש איזה בעסה כזה שאתה יכול להשתמש בזה רק שיהיה לך במטר. כאילו, אני אומר, כאילו עד שאני אשתמש בזה... יש אנשים שהולכים ועושים תאונה בשביל הביטוח. יש אנשים שמזייפים את התאונה בשביל הביטוח. אבל אז הם צריכים ביטוח שלא יעלו על זה. כי אז ילמד יותר. בקיצור, הסוכן ביטוח הוא בסך הכל לוקח את הרצון שלך ומשתמש בו נגדך. עכשיו, השלב הבא... אוקיי, אני כבר לא בא לי לעשות, לבטא את כל הביטוח מעלי. השאלה, איך אני ממנן, איך אני רואה את המינון הנכון, אם אני צריך לבטא לגמרי חלק? אין צריך, זה מה שאתה רוצה, אין צריך. אני אעבור על זה שוב. אתה עושה עלות מול תועלת, אתה אומר, אני מקדיש איקס כסף בחודש לביטוח. עכשיו, מה האלטרנטיבות שלי? איקס כסף בחודש פלוס... וואי כסף בשנה, כי כפול שנה זה סכום, סכום, מה אני יכול לעשות יותר טוב, מה אני מעדיף יותר? אני מעדיף יותר בסכום הזה לעשות ככה וככה, או בסכום הזה אני מעדיף לקנות שקט נפשי שאם יקרה אז. תראה, יש פה עוד בעיה, שבחברת ביטוח יכולה להתחייב לך, שאם תלך בעל נתון לך כסף. אבל מה לעשות שיש בעיות שאי אפשר לפתור אותן בכסף? לא כל בעיה אפשר לפתור בכסף. מה עם הבעות שאי אפשר לפתור בכסף? מי יבטח אותך מהם? נגיד שאתה מפחד שלא יאהבו אותך, נגיד שאתה מפחד שלא יודע מה, מה ייתן כסף, מה, איך, מה, איך יפתור לך עם כסף? עכשיו, מה הקטע שאם אתה, אם אין לך כסף, אז אתה לפעמים מפחד מפחדים הישרדותיים. אבל אם נגיד היית בטוח, כל הכסף שבעולם שלך, מה אתה חושב שלא הפחדים? מה לך הפחדים אחרים? שאתה מעביר אותו. נגיד היית אומר, אני מפחד שאולי יגנבו את הזהות שלי, אולי מישהו יגנוב את הזהות שלי. אולי עם אחד יקרה משהו, לא ירצו לתת לי את הכסף שלי. אולי עם אחד יחטפו אותי. מה, איך אפשר לבטח אותך? אם יחטפו אותך, איך יבטחו אותך לזה? אם אחד תהיה בדיכאון מזה שאתה לא יודע מה המשמעות של החיים שלך ותרצה להתאבד, מי איך יבטח אותך מזה? אתה. אתה מבין? כאילו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד, אם הוא היה...